הנה, אני רואה פה ילדים מקשטים את הסוכה. הנה התאי ועברי שלנו עובדים במרץ, מרוכזים, מציירים. עברי, מה נשמע? בסדר. תהיה לך היום סוכה מקושטת? תהיה לך היום סוכה מקושטת? כן. ומי יבוא אל הסוכה שלך? עומר דוד עומר. או דוד עומר יהיה האושפיזין בסוכה שלך, נכון? אורח בסוכה. איזה יופי. אולי נשיר איזה שיר לסוכות? עברי, רוצה לשיר לנו איזה שיר? איזה שיר? אולי פטיש מסמר? פטיש מפנה! ניקח מהר סוכה לבנות בנים וואו, אתם ובנות. לא מאמינים, בניתי אמא. מה? היום בננה. וואי.